ערב טוב. ערב טוב. אנחנו בביתם של מירה ורומי קפיין ברחוב אופנהיימר, מספר 12 ברמת אביב, היום יום רביעי, 2 בדצמבר 2009. מירה, בואי תספרי לי תחילה, בטרם נדבר עלייך, ספרי לי על הורייך, בבקשה. טוב, אני אתחיל מאבא שלי. אבא שלי יליד אוקראינה, פלך קמיניץ פודולסק, מעיר ששמה היה דונאיבצה או דונביץ'. זאת הייתה עיר לא גדולה, אבל כפי שסופר לי, זו הייתה עיר שהיו לה מינויים, מספר המינויים הגדול ביותר על עיתון עברי. אני לא רוצה לומר איזה עיתון, מפני שאני אולי לא אדייק, אבל זה אני יודעת שיש סימוכין לכל מה שאני אומרת כרגע. חוץ מזה, יש בבית בני ברית אולם שנבנה על ידי בני העיר הזאת, כנראה להנצחה. אז זאת אומרת, הייתה קהילה שורשית. הייתה קהילה יהודית שורשית מפותחת מאוד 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 ציונית, שרבים ממנה הגיעו ארצה. וזה היה כור מחצבתו של אבא שלי. כן. כפי שסופר לי, לא עוד איזה פרט קטן, כפי שסופר לי, שאבא ארגן שם גם את ההגנה בעיר, ההגנה על היהודים בעיר, כי איך אומרים, בפרוע פרעות בישראל זה לא חסר היה בכל מיני תקופות שם, וזה אבא עשה. מה היה מקצועו? אבא שלי התחיל ללמוד רפואה, בייחוד התעניין בצמחי מרפא, והוא למד 3 שנים רפואה, עד שהתנועה הציונית קרא לו לדגל. ואז הוא זנח ועזב את הכל והגיע ארצה והביא אחריו את שני אחיו. אבא בא ל... באיזה שנה הוא עלה? אבא עלה, אני חושבת שבשנת 1922 עלה ארצה, בשנות ה-20 הראשונות. הם ראשית כל הגיעו לפתח תקווה, שהייתה אז מושבה עם הרבה מאוד קבוצות פועלים שהיו בפתח תקווה, קודם פתח תקווה, ואחר כך על הקבוצה הזאת שאבא שמע ייסד קראו על המשמר. קבוצת על המשמר, והם היו 6, איך אומרים, חלוצות וחלוץ אחד. אז על המשמר הוא היה השם הרסמי, אבל בעצם קראו להם ויחזיקו, קבוצת ויחזיקו, כי ויחזיקו 7 נשים ואיש אחד. ואבא שלך ידע לאסוף היה... את ה... כן, כן. בהחלט, אני חושבת שהוא היה... הוא בחר את הכי נחמדה? אני חושבת שכן. אני יכולה אחר כך להראות לך תמונה, אז אני אתן לך לבחור מבין הנחמדות מי הנחמדה. מה היה שמו כן. ושם משפחתו? שמו היה ישראל רוזנבלט. והוא היה אדם, איך אומרים, אדוק באמונתו. זאת אומרת, כל עניין של בניין הארץ וכל העניין של החלוציות, המשק השיתופי, הקבוצה, אז היה הרי הבדל בין קבוצות ובין קיבוצים, הקבוצה וזה, זה היה בראש מעייניו, הוא בהחלט האמין, כדוגמת אדה גורדון, שהעבודה זה משהו מטהר. שבעזרתה האדם יהפך לאדם אחר. והוא בראש ובראשונה הגשים את זה בחייו האישיים. אז הוא היה, השם המשמר מייצג את העובדה שהוא היה שייך לפלג של השומר הצעיר? לא, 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 הוא היה שם, הוא היה שייך לפלג של הפועל הצעיר. הפועל הצעיר. כן, היה אז הפועל הצעיר, אז הוא היה שייך לפלג הזה, כן. אז כמה, ותחזקנה, היה הגרעין הזה שכלל 7 חלוצות? ויחזיקו. ויחזיקו. לא ותחזקנה, ההמנון, אלא ויחזיקו. ויחזיקו, הייתה קבוצה שהוא היה הבחור, והיו שם עוד, כולם היו מאותו פלח שלו? מאותו איזו? לא, אני לא חושבת, הם הכירו בפתח תקווה, קבוצת פועלים בפתח תקווה, הרי אז היו גם בפתח תקווה וגם במושבות אחרים קבוצות פועלים שעבדו, במושב, אני עוד זוכרת, לאחר מכן הם עברו להרצליה, ואני עוד זוכרת, וזה אני זוכרת, אני חושבת שמגיל, אם הגענו, אני ילידת משמר השרון, אם הגענו לקיבוץ שלי בגיל 3, עלינו על הקרקע, הייתי בת 3,
אז באנו מהרצליה, בהרצליה הקבוצה שלנו, אני לא אומרת הקיבוץ, כי אז עוד היה הבדל מאוד תהומי בין קיבוץ ובין קבוצה, היו איזה 7 שנים כקבוצת הכשרה בהרצליה, ואני עוד זוכרת שהיו אומרים, אני הולך למושבה, כי את כל העניינים, כן, הטכניים או קניות, וזה היו עושים במושבה, למרות שאנחנו היינו בתוך המושבה, או אולי בפאתי המושבה. את זוכרת? יש לך איזה זיכרונות עמומים מהתקופה? בהחלט כן. מה את ראשית זוכרת? ראשית כל, אני זוכרת שאיפה עבדו? עבדו בפרדסי הרצליה, קראו לזה פרדסי גן רשל. עד היום קיימת שכונה בהרצליה, גן רשל, זה כבר לא פרדסים, זה כבר שכונה בנויה, אבל אני טוב טוב זוכרת את התקופה הזאת שרוב החברים במשק עבדו כפועלים שכירים בגן רשל, וככה הם הרוויחו לפרנסתם. כמה מנתה הקבוצה כשהיא עלתה, הלכה לקיבוץ? בהתחלה, ראשית כל, אם לספר קצת את תולדות משמר השרון, הם לא התחילו כאן בשרון, הם התחילו בכלל ביבניאל ובבית גן, במושבות הגליל, במושבות הגליל התחתון. אלה היו ותיקי משמר השרון. אבא לא היה ביניהם. אבא היה, הגיע קצת יותר מאוחר מהקבוצה שהצטרפה מפתח תקווה. אז ככה, ראשיתו של קיבוץ משמר השרון בקבוצה שהייתה בגליל התחתון. כן. אחרי זה הגיע להרצליה, ואז אביך הצטרף, הוריי כן, הצטרפו כן, אליהם. כן, הצטרפו מפועלי פתח תקווה. פתח תקווה הצטרפו כן, אליהם. כן, היו כמה שהצטרפו, אליי. וגם הם היו אז ביניהם. אז כמה זמנה, הקיבוץ כשקם, כמה מנתה קבוצה שבאה מהרצליה המאוחדת הזאת, לאיזה עשרות? לא זוכרתי. כן, עשרות? כן, כמה עשרות, לא יותר. אחר כך הצטרפו בגלים לקבוצה כן. עולים מפולין, במיוחד מפולין. במיוחד מפולין, מעט מאוד מגרמניה, יקים היו מעט מאוד, קצת מרומניה, אבל המרכיב העיקרי היה פולניה ורוסיה. כן. עכשיו, את היית בת הרביעית בקבוצה הזו. כן, אני הייתי הבת, הייתי באמת, בתור בת הייתי רביעית, אבל הייתי החמישית במספר. כי לפנינו, גם אצלנו היה אותו מצב, היינו, הרוב היו בנות. כן. והיו 3 בנות ראשונות, אחר כך היה בן, והחמישית הייתי אני. איפה היה המחנה שלכם, יחסית למושבה, ללב המושבה, המחנה שבהם הייתם? אז אני חושבת, אם הם עבדו בגן רשל, אני חושבת שזה היה בסביבה ההיא. בסביבה ההיא, צפון הרצליה. כן, צפון הרצליה. צפון מערה, אולי צפון מזרח, אפילו צפון הרצליה, כן. את טופלת? כילדה קטנה, היה לכם כבר את כל המוסדות של קבוצה, אז היה לכם מטפלת והיה לכם זה. הייתה מטפלת והיה בית ילדים, וכשאנחנו עלינו להתיישבות בעמק חפר, במשמר השרון בעמק חפר, עמק חפר היה כולו ביצה אחת גדולה. זאת אומרת, הקדימו לזה חברים שנסעו ממש לייבש את הביצות, וזה לא פרזה וזה בלי מרכאות וזה בלי כלום, זה מה שהם עשו. בטרם נמשיך לקיבוץ, כן. בואי ספרי לי על הצד של אמא שלך, על המשפחה של אמא שלך. כן, אמא שלי באה מלודג', בית מסורתי, והיא עלתה ארצה גם כן כחלוצה, בעוד כל בני המשפחה האחרים נשארו לפי שעה נשארו בלודג'. אחר כך הגיעו ארצה, ב-39-40 הגיעה אחותה הבכורה ארצה, אבא שלי השיג להם עוד סרטיפיקטים אחרונים לפני תחילת מלחמת העולם השנייה. הם היו, איך אומרים כיום, מליאנים, כן, הם עסקו. רשת כל לודג' הייתה עיר של טקסטיל, כן? לא עיר יפה, אבל עיר תעשייתית של תעשיית טקסטיל. הם עסקו שם בטקסטיל. בארץ, כשהם באו ארצה, וזו הייתה התקופה שהם... עניין היעלומים וליטוש היעלומים וכל זה ממש פרח אז בארץ, והם גם עסקו בכיוון הזה. על כל פנים, הם נחשבו אז לאחת המשפחות, אני חושבת, העתירות הון שהגיעו. הם גרו אז פינצ'בסקי, שהם פולני כמובן. הם גרו בשדרות חן 4, אני זוכרת ששדרות חן 2 עוד לא היה קיים, ובמקום שהיום את בית הבימה עוד לא בנו, היום היכל התרבות ובית הבימה, אני זוכרת גבעת חמרה, אני משום מה זוכרת
טוב את הצבע אפילו של האדמה שהיה שם. ואצלם בבית הייתי מספרת לילדים שלי, הייתי נוסעת לחופשות אליהם הביתה, הייתי מספרת לילדים, יש שם 3 טלפונים. אני זוכרת אפילו את המספר, המספר היה 4947, היו אז 4 מספרי טלפון בלבד, זה היה טלפון החוץ. חוץ מזה היה שם שומר, או מה שקוראים בלאס קונסיירש, אז גם אליו היה טלפון כמובן, וחוץ מזה היה טלפון אינטרקום בשביל לפתוח את הדלת. ובגינה הייתה בריכה עם דגי זהב, כך זה היה בית בורגני ספון שיש, שכמוהו, אני עד היום חושבת שזו הדירה היפה ביותר, למרות כל הדירות ולמרות רמת אביב הזאת שאנחנו יושבים בה כיום ויש בה דירות יפות, אני לא חושבת שראיתי דירה כזאת עד היום. אגב, כן, רציתי לומר לך שהיו שם 2 דלתות, זאת אומרת, ממש, זו הייתה ממש דירה אירופאית, 2 דלתות. דלת אחת, זה היה בשביל האורחים, הדלת השנייה הייתה שמה, לשם היו מביאים את המצרכים של למטבח, וזה היה בכלל, זה עבר במקום אחר. חוץ מזה, פעם ראשונה בימי חיי שאני ראיתי חדרי אמבטיה מפוארים כל כך. היה שם למשל בידה, ואני הייתי בתור ילדה קטנה לחופשות לשם, ושאלתי מה זה הדבר הזה, אז אמרו לי שזה בשביל לרחוץ רגליים, מה ששנים ידעתי. כן, אמא שלי עזבה את לודג', גם כן, אולי לא ב-22, אולי ב-24, 25, ועלתה ארצה כחלוצה. איך יצא לתרבות רעה כזו, כשהמשפחה היא מחסורתית? זה באמת, כן, אני חושבת שהיא לא הייתה יחידה. אני, על כל פנים אישית, כן, למרות שוורשה הייתה העיר שלי נדמה, העיר הגדולה, עיר הבירה, אז אנחנו יודעים, לא הייתה היא גם היום, לי יש רושם שיהדות לודג' בארץ, על כל פנים, לפי ההיכרות שלי, אני מכירה הרבה יותר ילידי לודג' מילידי ורשה. זאת אומרת שהם היו ציונים שגם הגשימו את זה, והייתה אחת מאלה שהגשימו את הציונות. אז הם נפגשים בפתח תקווה. הם נפגשים בפתח תקווה. אם מצטרפים, אהבה ממבט ראשון זה הייתה? מסתבר. אהבה ממבט ראשון, אז, כן. אז עכשיו אנחנו עוברים. לא, היה לה, רגע, סליחה. לא, היה לה אפילו מחזר. מחזר שהגיע מלודג' גם כן. וכנראה שברגע שהיא ראתה את אבא שלי, אז ניצת משהו שונה לחלוטין מחבר הילדות שלה, וזהו. להרצליה הם כבר הגיעו כזו. ילידי איזה שנים הם היו? באיזה שנים את זוכרת? הם נולדו כבר למאה ה-20? הם נולדו לחוברת שהוציאו לזכרו של אבא שלי, כתוב בדיוק. יליד איזה שנה זו, ואני אוכל לבדוק את זה. את היית הבת הבכורה? אני הבת הבכורה, ויש לי עוד אח שנקרא על שם סבי, שנשאר שם. מי שלא עלה, כמובן שנשאר ונספה בשואה. זה הסבתא שלי, אבל מה שכן אני זוכרת, שבגיל 2.5, ההורים שלי לקחו אותי לביקור, ביקור מולדת, כן? ראשית כל היינו בלודג', היינו בפולין, ואחר כך נסענו גם לרומניה. למה היינו ברומניה? היינו בבוקרשט, כי אחד האחים של אבי, לא, אח אחד ושתי אחיות, 3 מאחיו של אבי, מאוקראינה הגיעו לרומניה, בעקבות פרעות, לא צריך לספר לך איך יהודים נדדו אז ממקום למקום. דודי הגיע אחר כך ארצה בשנות ה-60, ושתי הדודות שלי נשארו ברומניה, ונשארו, היו נשארו לביקורים ונשארו עד סוף ימיהם שם. כן. אוקיי, את עוברת בתור ילדה בת 3 לקיבוץ. כן. איך החיים בקיבוץ החדש, במקום החדש? אז ראשית כל אני אספר לך. כי זה באמת דבר שאני זוכרת אותו היטב. זה פעם ראשונה בימי חיינו שאנחנו ראינו, היה בית ילדים בקיבוץ, ומגדל מים, שבמשמר השרון קראו לזה הבריכה. היום כשאומרים בריכות, מתכוונים לבריכות שחייה. אבל אף פעם לא קראו לזה מגדל המים, תמיד קראו לזה הבריכה. זו בריכה מרובעת כזאת על 4 רגליים, לא כמו מגדלי המים המקובלים, אבל, והיה גם מושג מיוחד שקראו לו הבריכה עוברת. ומה זה נקרא הבריכה עוברת? כשהבריכה הייתה מתמלה מדי,
אז היה נשפח משם אשד של מים, שזה היה גם די מפחיד, אבל זה היה מאוד מאוד, זה היה מרהיב כל הדבר הזה, ואת זה אני זוכרת, אז הייתה הבריכה הזאת, והיה בית הילדים. והשאר היו צריפים, צריפים עם טול שחור כזה, ואוהלים ששם גרו החברים. אז המבנה היחיד מאבן היה מבנה בית האבן, בית הילדים. כן, בית הילדים שאותנו הביאו לשם כשאנחנו היינו בני שלוש. שם היו אפילו מדרגות, זו פעם ראשונה בימי חיינו שראינו בבית מדרגות, ש... ולמעלה אחר כך היה שם המטבח של מטבח הילדים, כן, כאילו הילדים לא קיבלו את האוכל מה... חדר אוכל הכללי, אלא ממטבח של הילדים, ומתחת למדרגות האלה היה כמו מרתף כזה, זה היה. אז כשרצו להניש מישהו, אז שמו אותו מתחת למדרגות, אותי אני לא זכיתי הרבה לטיפול הזה, אבל אני זוכרת אותו טוב, שזה היה גזרת העונשין שלך. מושבת העונשין שלך, למיד אותך מתחת למדרגות. לא היו מעמידים בפינות, אבל מתחת למדרגות, כן. ריק, כבר בשנים הראשונות, הקיבוץ הזה היה קיבוץ של אנשים חרוצים, אנשי עבודה, מאוד, ומאוד מאוד, השקיעו מאוד, בזה. מאוד, כן. לא היה מחסור בקיבוץ אף פעם. היו חיים בצניות. יכול להיות, חיו בצניות, אבל אני חושבת שאפילו אם כן היה מחסור, אבל לילדינו, פה אני כן שמה את המרכאות, לילדינו, ילדינו לא הרגישו בזה. ואני עוד זוכרת ש... אני כבר קופצת קצת קדימה, אבל את זה אני זוכרת טוב, שאחר כך כשפרצה מלחמת העולם השנייה, התחילו להגיע כל הידיעות וזה, אנחנו היינו פעם בשבוע אוכלים, קראו לזה ארוחה דלה, לחם וזיתים ותורמים, תורמים את הכסף של הארוחה, שהייתה צריכה להיות ארוחה רגילה ועשירה מאוד, וזה תורמים אותו, למי שנזקק ומי ש... כן, כן, זה כן. מה שאני עוד זוכרת מאבא, שאבא שלי היה איש דת העבודה, ממש. הוא היה, הערכה שלו לגבי אנשים הייתה, אם הם פועלים חרוצים. הוא היה כל כך, הוא היה כל כך הדוק באמונתו, שהם עושים את הדברים הנכונים, שהם עושים את הדברים הנכונים, והיו לי בשעתו, אחרי שבשנים האחרונות היו כבר הרבה, הקולנוע מאוד מאוד השתמש בחומרים האלה, ילדי השמש ועוד כל מיני סרטים מסוג זה. אני מוכרחה לומר, אני אף פעם לא הצטרפתי, זה קצת היה מחול שדים כנגד התנועה הקיבוצית, איזה עוול עשו לילדים, כשהילדים הכניסו אותם לבתי ילדים והפרידו אותם מההורים, הלינה המשותפת, נקרא לזה הלינה המשותפת. אני מוכרחה להגיד לך, אולי מפני שלא היו אופציות אחרות, אף על פי, שכפי שאני יודעת, דווקא דגניה, דווקא הם הקבוצות, זו הייתה הקבוצה היחידה ששם כן הייתה לינה משפחתית. אבל אנחנו לא הכרנו צורה אחרת ולא הייתה אפשרות. לא היו בתים למשפחות, היה חדר, ללא שירותים, ללא מקלחת, ללא קיור, ללא שום דבר. בבית הילדים היה, כן, היו... לא היו אמבטיות, היו מקלחות, אבל היו ביום שישי מדליקים פרימוס גדול ושמים עליו דוד גדול בשביל להרתיח מים, לחפוף את הראשים. אבל בכל זאת היו תנאים בבתי הילדים יותר נוחים מאשר היו התנאים של החברים שהיו צריכים לרוץ מרחקים למקלחת, לשירותים. איך? היו לך תחביבים בתור ילדה? אם היו לי תחביבים, תראה, ראשית כל אהבתי מאוד לשיר, וזה אני אוהבת גם היום. בקיבוצים, כל עניין החגים, המקהלות וזה, היו מאוד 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 מפותחים, מאוד. וחוץ מזה, גם לשיר וגם לרקוד. אז את הדברים האלה, אחר כך אני, כשעברתי, גמרתי את הצבא והלכתי לסמינר הקיבוצים, אז משרד הביטחון עזר, ממש עזר פיזית, למשוחררי מלחמת השחרור, ללכת ללמוד. אז למדתי גם לרקוד, למדתי אצל גרטוד קראוס, אצל נועה אשכול. אבל איך זה לגדול בחברה, אני פה בעצם עושה את הרעיונות שעשו בתוכניות על ילדי הקיבוץ, איך זה לחיות בחברה כמעט ללא אינטימיות? קבוצה, בכל זאת, זאת קבוצה שכל היום וכל הלילה נמצאת יחד.
איך מתייחסים לחריג בקבוצה, איך זה, את הרגשת טוב, את קמה בשמחה בבוקר לזה, או שה... אז ככה. זה לא תמיד. ראשית כל, אני מוכרחה לומר ככה. אני אולי אתחיל מהסוף. הקשר בינינו הוא כל כך חזק, גם היום, שאם זה היה, כמו שעכשיו מנסים להציג את זה, כל כך גרוע, החינוך המשותף, הלינה המשותפת, אז איך נוצר הקשר האמיץ הזה בכל זאת, כן? ומה שאני כן זוכרת, זה כשההורים היו, בשונה מקיבוצי השומר הצעיר ששם המטפלות היו משקיבות, אנחנו היינו קבוצה שהייתה שייכת לחבר הקבוצות דאז, חלק מן האנשים שהגיעו, הגל השני של האנשים, היו חניכי גורדוניה בפולין. וההורים היו משקיבים, חוץ מהורי אחד. ואתה בוודאי מתאר לך מי זה היה. זה היה אבא שלי. אבא שלי בשביל לחסן את הילדה שלו, ושתהיה ג'אברית כזאת וזה, היה לוקח אותי עד פתח בית הילדים, נותן לי נשיקה על המצח והולך לעיסוקיו. נכון שהוא היה מוכתר של הקיבוץ, נכון שהוא היה, והוא היה משתף אותי, הוא היה לוקח אותי, הוא היה נוסע לקצין המחוז, היה יהודי, היה ישב בנתניה. משה למחוז היה אנגלי, אבל קצין המחוז היה יהודי, והוא היה לוקח אותי איתו לכל מקום. אבל כשהוא היה כבר קצת מקדיש לי זמן, אז הכל היה שוב, הכל היה קשור בעיסוקיו שהיו למשל, או היינו הולכים לראות את מטע הסובטרופי, הקיבוץ שלנו היה אחד מהקיבוצים שהכניסו את הענף הזה. היינו הולכים לטייל, הדברים היו קשורים, לא היו סתם, לא היה סתם איזה שעת פינוק, זה היה שעה חינוכית, כן? לראות מה אנחנו עושים, לראות... ואימא שלך, ואימא שלך? אימא שלי הייתה הרבה יותר עדינה, והיא... והיא כן הייתה משכיבה אותה. ואימא שלי כן הייתה יושבת על ידי, על יד המיטה קצת יותר, כשהייתה בה, שהייתה הולכת להשכיב אותי, להשכיב אותנו לישון, אבל לך אני מוכרחה לומר, בכל גילוי הלב, שאנחנו היינו לעתים קרובות מאוד, מחכים שההורים כבר יניחו לנו לנפשנו, ואז התחילו החינגות. ואז ידענו בדיוק איפה המטפלות מחביאות את טבלאות השוקולד. היו אז טבלאות קטנות של שוקולד של שמונה חלונות, שמונה חלונות. והם היו מחביאות אותם בין הסדינים, ולא העלו על דעתם שאנחנו יודעים בדיוק איפה הם מחביאים את הטבלאות, וכל פעם היינו איכשהו מחסירים אחת מן המלאי ובוצעים אותה לכמה זה ואוכלים. והיה לנו ככה אהבה עם שאני, אגב, אני חשבתי שהמטפלות שלנו היו היחידות שהיו עוברות מחדר לחדר, זה היה במנוחת אחר הצהריים, שהייתה מנוחה כפויה לגמרי, והיו, אומרים, ראש לקיר. למה ראש לקיר? כי כשהראש היה למרכז, אז היינו מדברים בינינו, ראש לקיר. ואז היינו מסובבים את הראש לקיר, עד שהמטפלת הייתה גומרת עם הסיור שלה, ומחזירים חזרה אותו למרכז, והיו לנו המון דברים לדסקס, והמון דברים ל... כך שאני מוכרחה לומר שאני לא הרגשתי איזשהו חסר. כמה עונתה קבוצת הגיל שלכם? 13 ילד, בהתחלה 13 ילד שהיו מחולקים לשלוש כיתות, שלוש כיתות שלמדו יחד, לפי הגילאים כמובן, למדו יחד באותו חדר, שלוש כיתות, ו... מה היה מדרג הגילים בקבוצה? אני חושבת כשנתיים. שנתיים. אבל יכולה להיות ילדה אחת יותר מבוגרת, ואחר כך אחרי חצי שנה עוד אחת ועוד אחת. ו... זאת אומרת, זה לא היה איזה ככה פרץ של לידות. זה היה, היו רווחים. היו רווחים. היו 13 ילד, ואז נוצר גם המושג של ילדי חוץ. הייתה לנו ילדת חוץ, שפעם ראשונה בימי חיינו שמענו שההורים נפרדים, מפני שאצלנו זה לא היה מקובל, אז ההורים נפרדו, ואלה היו איזה שהם קרובי משפחה רחוקים בקיבוץ, והיא הייתה ילדה 14, כך שאנחנו היינו 14 ילדים. בראייה לאחור, אתם נהגתם איתה בשוויוניות? כן. כן, הייתה אחת משלכם, כי הרבה פעמים אני שומע ש... כן, כן, תראה. היא הייתה, איך אומרים, קראו לה ילדה גנדרנית. היא באה, הייתה לה אימא יפהפייה. אימא יפהפייה,
והיא הייתה כנראה בחזקת האם, עם האב לא היה לה קשר, והיא באה לקיבוץ עם נעלי זמש, וחצאיות, נעליים חצאיות. אנחנו כולנו היינו הולכים עם נעליים גבוהות, מפני שצריך לשמור על הרגליים, כן? ונעל גבוהה מחזיקה את הרגל. עד היום, כשאני מסתכלת ואני רואה ילדים קטנטנים הולכים בנעלי התעמלות או בסנדלים, אז אני חושבת לי בליבי, אצלנו זה היה מוקצה, ממש מוקצה מחמת מיאוס, כי מאוד מאוד השתדלו זאת אומרת, הם עשו את הטוב ביותר שהם חשבו, שזה הדבר הנכון לעשות אותו. ולכן אני קצת מתקוממת נגד מה שזורקים היום על החינוך המשותף, על גידול הילדים, על גידול הילדים. הם בהחלט נתנו המון, באמת קיבלנו המון. למשל, אני אתן לך דוגמה. אשתו של המשורר שין שלום הרמי, אי אפשר לחיות מכתיבת שירה בארץ הזה, אז הוא היה מורה בחדרה. הייתה לה אחות אצלנו בקיבוץ, האחות הזאת הייתה כנרת ידועה בברלין, והיא באה לקיבוץ, הרבה הייתה באה לבקר, ושמה לב שיש ילדים מוזיקליים בקיבוץ, והיא אמרה, הילדים האלה מוכרחים ללמוד לנגן בכינור, אני אלמד אותם, שעשתה את זה, ודאי שעשתה את זה בהתנדבות וחינם אין כסף, אבל מאין יבואו הכינורות? ואז, כמו שאומרים, רווח והצלה יעמדו ליהודים, עמדו ליהודים ממקום אחר, כמו שכתוב במגילת אסתר, והמשפחה שלי, המליאנים שלי, שעוד לא חשבו בכלל לעלות ארצה, באו לבקר, והם היו, כן, עתירי ממון, משפחתה של אמי מלודג', והם נתנו כסף לקנות ארבעה כינורות, קנו לנו ארבעה כינורות, רבע כינור, ושהם עלו ארבע לירות פלסטיניות, זה היה אז הרבה כסף. ארבע לירות, הקיבוץ ביקש ממלווה, שהוא ידע שהוא אף פעם לא יוכל להחזיר כמובן, ארבע לירות. ואז התחלנו לנגן בכינור, זאת אומרת שהם בהחלט, היו מודעים גם כן, גם לתת משהו נוסף לזה. הם בחרו את המורות שהיו אז... מורות, לא היו מורים, אלא מורות עד כיתה ו', לפחות כיתה ז', זו הייתה הפעם הראשונה שהיה לנו מורה, בחרו אותם כמו שבוחרים את היהלום הזה, והם לא היו, לא נתנו דריסת רגל למי שלא נראה להם מספיק טוב, מספיק... איך אתם משלבים לימודים ועבודה בקיבוץ? כן, אז זה היה נועה קבוע, היו לומדים עד הצהריים, אחר כך נחים... עד שתיים בערך, ואחר כך היו עובדים בקיבוץ. אז היה גם משק ילדים וגם במשק הכללי. אבא שלי למשל, אני זוכרת שהוא היה, אבא שלי תמיד עבד בפרדס, כפי שאמרתי לך קודם, היה עובד, כשכולם עבדו 8 שעות, אז הוא עבד 10, וכשכולם עבדו 10, אז הוא עבד 12. ועכשיו קראתי קצת את החוברת שהוציאו לזכרו, אז שם היה כתוב שעוד אחרי, הוא עבד בפרדסי יחין כפועל שכיר. ואחרי יום העבודה הוא היה בא עם שק מלא תפוזים, והוא היה מחלק אותם להורים המבוגרים של חברי הקיבוץ, שהתחילו להגיע לאט לאט גם הם לקיבוץ מן הגולה הדבויה, כן? עוד לפני מלחמת העולם השנייה. כן. אז אתם, מה את למשל עשית בתור, בעבודה לזה, בגן הירק? זה לא היה סתם. לא אמרתי סתם. היה לנו בגן, כן, גם בגן ירק ובכל המקומות אחרים, אבל אנחנו היינו מחולקים לפלוגות, פלוגות של זה, של עבודה. ראש פלוגה היה תמיד הילד היותר מבוגר, כן? אני זוכרת שאני הייתי ראש פלוגה ב', ובגינה של חברת הילדים, קראו לזה, בגינה של חברת הילדים, לכל אחת מהפלוגות היה הירק שלה שהיא גידלה אותו. כן, אני זוכרת שאני מאוד מאוד גידלנו, לפלוגה שלי נתנו לנו לגדל את הצנוניות, ואני מאוד מאוד אוהבת צנוניות עד היום. אבל אז גם הכרתי לראשונה
את הארטישוק, ואת כל הארטישוקים ואת כל הדברים האלה שעוד קראו לזה אפילו בשמות אחרים, אבל זו הייתה ההיכרות הראשונית שלנו, וזה היה בערך בגיל 9-10, משהו כזה. אז עבדתם בגן הירק, ואת התוצרת הייתם, זה היה הולך למטבח או מה? לא, כן, כן, בהחלט, כן, כן, בהחלט, כן. אז הייתה חדווה, הייתה חדווה בעניין הזה. כן. היה סיפור. כן. או למשל, מה שאני כן זוכרת, שהיינו נהנים מאוד, הספרתי לך שבבית היחיד שהיה בקיבוץ, בחצי קומה הזאת, המדרגות האלה, פעם ראשונה אגב, עם איך היינו שראינו מדרגות, היו עולים למטבח הילדים, ומשם היו גם לוקחים את האוכל לבתי הילדים. ואחר כך היה צריך להחזיר אותו, להחזיר אותו באיזה קליק הזה שקראו לזה אסן טרייגר, בנוי מקומות, שלוש קומות כאלה, ואנחנו היינו רבים על הזכות ללכת להחזיר את הכלים למטבח, כי מי שהלך להחזיר את הכלים למטבח, זה היה על חשבון מנוחת אחר הצהריים שלו, שאנחנו לא כל כך נהנינו מזה, אבל זה היה מנוחה בכפייה. אז היינו הולכים לאט להחזיר את הכלים, וחוזרים לאט, ומנצלים את הזמן הזה. זאת אומרת ש... שכנראה שנהנינו מאוד להיות יחד. מתי את מתחילה להתקדם לנושא הגנה? מתי מתחילים לעניין אתכם להפוך להיות אנשי הגנה? כן. אם הייתי מעריכה את זה בגיל, הייתי אומרת שזה היה בערך בגיל 15-16, וזה היה לנו מדריך, והוא לימד אותנו קשר. איך זה התבטא? ראש כל היו שני סוגים של התקשרות. הייתה שיטה אחת ששמה היה סמאפור. אני לא יודעת אם שמעת על זה. עם דגלים, עם הדגלים. בבקשה? עוד לא, לא הגענו למה. לא, אנחנו קצת דילגנו על זה, אבל אנחנו נחזור לזה. נחזור לזה. ואז היה סמאפור והיה מורס, האיתות על ידי, אבל מורס היה גם באיתות על ידי דגלים, צורה כזאת, כי סמאפור זה היה להרים ולהוריד את הדגלים, והיינו מאותתים ממגדלי המים, ובייחוד, היו דיווחים על שיירות, כבר סללו את הכביש הזה, כביש בתלית, כביש הישן לחיפה, על שיירות בריטיות. וזה מפני שבמשמר השרון היה אחד הסליקים הגדולים ביותר בארץ. וזה אני למדתי אחר כך בכנס שהיה, אני זוכרת שהיה כנס בבית אליהו גולום, בשדרות רוטשילד, של אנשים שהם לקחו חלק בעבודה עם הסליקים. אז לא ידעת בכלל, זה היה סוד כמוס. מה זה סוד כמוס? זה פשוט לא יאומן, לא יאומן איזה סוד זה היה. אבל אני ידעתי שדודי, האח של אבי אבא, הביא את שני אחיו לקיבוץ, אח של דודי היה אחראי על הסליקים. סתם לספר לך משהו קטן ונחמד, שאני את הסליק הזה, שלמעלה היה דיר של עגלות, ולמטה היה סליק מסודר מאוד, ולימים, כשאחי מלאו לו 70, החליטו לעשות במשמר השרון את יום ההולדת שלו, אשתו רצתה להחזיר אותו, כן, למקום גידולו, והיא העמידה, היא מאוד מאוד יצירתית גיסתי, איש החברה להגנת הטבע, והיא לשעבר, והיא העמידה בכל מקום, היא העמידה מישהו שיוכל להדריך אנשים מהנקודה שלו. ואני ביקשתי, היא ביקשה שאני אעמוד ליד הבית שבנו לזכרו של אבי, ואנחנו נחזור לזה, בית ישראל קראו לו, ואני דווקא רציתי לעמוד ליד מגדל המים נקרא לזה, אבל כשאני אומרת בריכה, תדעו שאני מתכוונת לבריכה הזאת, וליד בית הילדים, כי זה היה המקום הראשון שאליו הגענו, ומאוד מאוד קשורה ל... ספרי לי לסיבות ה... אבא כמוכתר היה נוסע לעתים קרובות לנתניה לקצין המחוז, וגם באותו יום שזה קרה הוא נסע לשם, ובבית לית התברר שעלו לאוטובוס איזה שתי נערות נחמדות ושאלו אותו
אם הוא יודע איפה זה משמר השרון, הוא היה באוטובוס, והוא אמר להם, כן, אני ממשמר השרון, אני נוסע לשם, אל מי אתם נוסעות? אז הם אמרו למירלה, ממשמר השרון, מאין? הם היו חברות בתנועת גורדוניה, שגם אני הייתי חברה בהם, והיינו במחנות של התנועה, הכרתי אותם במחנות, והם באו לבקר, רצו לבקר אותי. ואבא אמר, אני אקח אתכם אליה. והם ירדו מהאוטובוס, וחצו את הכביש, ומול נסע מכונית עם קצין בריטי, ואבא שלי נדרס, פשוט נדרס למוות. ואני זוכרת שלא ידעו אז בכלל להתמודד עם המושג מוות. פשוט לא ידעו. לא ידעו איך להגיד. לי אף אחד לא סיפר. קרה אסון, אבא, אני ידעתי שקרה אסון, אני ידעתי שמישהו נדרס בפתח הקיבוץ, פתח שדירת הברושים היפה שנכנסה לתוך הקיבוץ, אבל לא ידעתי בכלל שזה אבא שלי. זאת אומרת, נתנו לי להבין. נתנו לי להבין, אף אחד לא יכול היה להתמודד ולבוא ולומר בזה 11 וחצי, בדיוק. זה היה באלף בניסן, הייתי בת 11 וחצי, ואספו את כולנו, גם אותי, לבית הספר, לאחת הכיתות בבית הספר, גם אותי, בלי בכלל איזושהי התייחסות מיוחדת. קרה משהו, קרה משהו, אבל לא... זה גם פה, ואני מוכרחה לומר באמת בכל הלב, אני לא חושבת שמישהו עשה לי עוול. אני פשוט חושבת שהם לא ידעו להתמודד עם המושג הזה. פשוט לא ידעו להתמודד איתו. ואבא זה הקבר השלישי בקיבוץ, כשהראשון היה חבר שככה טרף את... תתבדת, כן. השני היה באיזשהו גרעין הכשרה, והוא טבע בכנרת, אבל הוא נקבר במשמר השרון. ואבא היה האדם הראשון, החבר הראשון של הקיבוץ, ממייסדי הקיבוץ. אגב, גם הקבר שלו, זה עדיין לא המצבות האלה, הישרות עם ה... זה אלא זה כמו גל אבנים כזה, שהוא משתפל כלפי מטה, ובחורף צומחות שם רקפות בין האבנים. והשוק היה מאוד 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 גדול. אמא שלך נישאה ששנה... מחדש? בבקשה? אמא שלך נישאה מחדש? לא, אמא שלי נשברה לגמרי. ולא תפקדה הרבה שנים. אתה מחוץ לקיבוץ, כן. אחר כך היא חזרה ו... כן. אז ו... סיפרת שהתחלת לעשות אימונים בקשר, מתי עשית אימונים כן. בנשק? כן, אז חכה עוד, עם הנשק אנחנו עוד מחכים, עשינו את האימונים בקשר. ואז היה, הסתבר שהיה קורס קשר במחנה דורה על יד נתניה, והמדריך שלנו, הוא היה ממושב שכן, כפר חיים, קראו לו מרגלית, החליט שהוא שולח אותי לקורס הזה, מפני שאני הייתי, כנראה הצטיינתי, והיה צריך... יש לך שעכשיו אנחנו קפצנו פה, כן. אם את אומרת כבר מחנה דורה, כן. סימן שזה כבר הבריטים כבר פינו אותו. כן. אז כן, כבר אנחנו כן. מדברים על דצמבר, ינואר 48. נכון, 47 זה עוד היה. זה עוד היה ב-47. דצמבר אבל, כבר אחרי החלטת החלוקה, כן, נכון. כן. כי הבריטים פינו די מהר כמה מחנות, ואנחנו כן, נכנסים. כן, למחנה דורה, אבל כן. אבל אני רוצה עוד לחזור לימים שלפני שאת הולכת כן. לקורס קשר. כן. כחברת קיבוץ, כנערה... מתבגרת ובוגרת כבר. כן. עברתם מעבר לסמאפור מורס, עברתם עוד איזה אימונים? נשק? לא. לא, שום לא, דבר. לא, לא. בכלל אסור היה לדעת שיש נשק. נכון. תראה, הייתה איזה נשקי, הרי הבריטים בכל זאת השאירו לכל יישוב איזשהו נשק, היו נוטרים, היו גפירים, השאירו איזשהו נשק שהוא היה חוקי. לגלי. שלא היה, לגלי, לא היה צריך להסתיר אותו, וזה לא היה, זה לא היה שייך להגנה בכלל, זה היה שייך להסכם עם ממשלת המנדט. כן, בדרך כלל היו מנצלים את זה לאימונים, גם אין, של אנשים שאינם של היו גפירים. אין סל של ספק. אבל את לא עברת אימונים. לא, אבל אנחנו לא עברנו אימונים כאלה, לא. את האימונים שלי בנשק עברתי אחרי שהתגייסתי. אחרי שהתגייסת. אז אם כך, אנחנו יכולים... בגדנה, יכול מאוד להיות. כן. אם יש לך עוד משהו לספר עד הקורס קשר בדורה, אז בואי תספרי עכשיו אם יש לך איזה חוויות מיוחדות, טיולים, מסעות, לא כן, יודע. כן, ספר. כן, אז טיולים בוודאי. טיולים בוודאי, מפני שאיך ש... איך... מה שלא יהיה, אתה באופן אוטומטי היית כאל חבר בהגנה, והיו נותנים לך. אני זוכרת שאנחנו עשינו מסע
עם ילקוטי הגב, עם ביצ'קי, עם כל הדגים המשומרים האלה וכל הדברים, עם אוכל לכל הזה, ואנחנו, לכל הטיול הזה שכך זה היה מסע, קראו לזה שצאנו למסע, לשבועיים ימים, לשבועיים ימים, בלי הקלות ובלי שום... חוץ ממים שקיבלנו. כן. חוץ ממים. משמעת מים עוד הייתה. זה כן. רגע, משמעת מים עוד הייתה, כן. זה שביטל את משמעת המים, פרופסור עזרא זוהר, זה היה... מה היה המסע? אז אנחנו התחלנו מסביבות נהריה, עברון בזה, אנחנו סיימנו אחר כך בתל חי, למעלה מטולה, תל חי וכל זה, הכל ברגל. והכל ברגל, וישנו בכפרים דרוזיים, וישנו ב... כן, זה כן, ואת כל זה עשו בשביל לחשל אותך. ואני זוכרת טוב שהמפקד, לא קראו לזה מפקד, של המסע הזה, היה, כמובן שהוא היה איש הגנה, הוא ידע הרבה דברים לעשות מצוין. חוץ מדבר אחד, הוא היה מזייף את השירה שלו, אני לא אשכח עד היום. אבל שמו היה שמוליק פקר. אני חושבת, אני לא בטוחה שהוא עוד חי. שמוליק פקר, לא מקפר, לא רן פקר. רן פקר זה סיפור אחר שלנו עם חיל אוויר. אבל שמו היה שמוליק פקר, והוא היה, על יד משמר השרון יש מושב ששמו כפר חיים, שלמעשה רק גדר אחת הפרידה בינינו, והמשכו זה מקום ששמו הדר עם. גם כן אין בעצם גבולות מאוד מאוד מוגדרים, והוא היה כבר שייך להדר עם, אבל אני זוכרת כמו היום, שבשביל להצהיל את רוחנו, מפני ש... כן, לא, אני שוב אומרת, לא היו הקלות ולא היו ויתורים, ואתה הלכת בדרך לא דרך, והכל היה בשביל לחשל אותך וזה, אז אני זוכרת שיר שהוא שר עם כל הזיופים הנדרשים, אבל אני זוכרת עד היום את המילים שלו. עד כדי, יש לי רעה והיא חולה, אין איש יודע מה יש לה. מכיר את השיר? אז זהו, עם כל המילים ועם הכל, וזה היה. היינו שרים את זה במלוא הכוח, ונותנים עוד פוש למעלה, ולא היו ויתורים. עד 48. הקיבוץ כן. היה עבר איזה שהם אירועים ביטחוניים, היו איזה בעיות ביטחוניות בסביבה של הקיבוץ? לא קריטיות. היה כפר ערבי מולנו, חווארת קוראים לו, כי קראו לזה ואדי חווארה בשעתו, כשקרן הקיימת גאלה אותו, אני חושבת שישוע חנקין, ושהיה מוצב ביצות, כן? לשם מהרצליה היו נוסעים לייבש את הביצות, והיחסים עם ה... אנשי הכפר הזה שלנו היו טובים, היינו מוזמנים לשם לחתונות ולכל מיני פנטזיות וזה, כן, אני לא... זה יותר קרוב למעברות? כן, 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 כן. בינינו ובין קיבוץ מעברות, אני לא הייתי סחורה, מפני שהסחורה הטובה הייתה בלונדיניות ועגולות יותר ממני. ככה ש... עלייך לא יציג כמה גמלים. לא שמו, לא. לא במיוחד, אבל בהחלט נהנינו זה, ואני לא זוכרת שהיו איזה שהן התקפות או... זה לא היה באזור הזה. אז איך בוחרים אותך ללכת לקורס קשר בדורה? את בחורה בת 17, כן, קצת, משהו כן, כזה. כן, איך נכון, בוחרים כן. אותך? למה? למה בחרו אותי? כנראה שהייתי טובה בזה, זה מה שאני אומרת. היית כבר כן. טובה במורס? כן, הייתי טובה במורס, והיינו מעל ראשי מגדלי המים מאותתים. והיינו מוסרים, כן מוסרים, פה שיירה ופה זה, בהחלט היינו בתוך העניינים, ואז נשלחתי לקורס הקשר הזה בדורה. המשמרות האלו על המגדל, על הבריכה. כן. זה היו כל הלילה? כל הלילה היו שם? כל הזמן הייתם צריכים לצפות, לראות עם מעבירים, או שזה היה שעות קבועות? היו שעות קבועות, ואנחנו היינו מתחלפים גם, והיו משמרות, וכן, בהחלט כן. אוקיי, אז את מגיעה לדורה. כן. מאחסנים אתכם בטח באחד הביתנים שם. כן. ומה, ושם כבר עובר קורס, את הקורס כן, קשר, קורס וזה... הקשר, כן. ראשית כל זה הלכות דיבור. זאת אומרת, זה... ואז היו מכשירי ממקוף, ממקוף 20 ו-21, יותר כבדים ממני, סוהלת מגוד, אני אומרת לך, כי אני תמיד הייתי כזאת ציפלונה, ואני זוכרת שהקורס הסתיים ביום שישי. ביום שישי, הגעתי הביתה ביום שישי,
ואז היה קרב, הקוב מדם. עוד מעט נגיע לזה. כמה זמן נמשך הקורס הזה? נדמה לי ששלושה שבועות. שלושה שבועות. כך נדמה לי. כמה מתוכם בנים, בנות? כמה בנות הייתם בנות? זה היה מעורב. זה היה מעורב, כן. והיו מיישובי הסביבה. אני זוכר שהייתה אחת מכפר ויתקין, היה אחד מכפר הס, היה... הסביבה, עד גוש תלמונד, קדימה גוש תלמונד. את זוכרת פחות או יותר את התאריך של הקורס, את התקופה, זה הזמן הקורס? זה היה באפריל 40. אפריל 48. כן, כן. עד אז, בדרכים כבר יש מלחמה, כבר יש מלחמה בדרכים, בטח גייסו מהקיבוץ שלכם מסעיות, נהגים, וזה. כן. חלק מהנשק של הסליקים. כן. כן. מה את שומעת קורה בארץ? אוי, לא, אני... מעודכנת, את יודעת מה קורה? מאוד. מאוד מאוד. אנחנו היינו מאוד מאוד... העיתון היחידי שקיבלנו ממנו את האינפורמציה, זה כמובן עיתון דבר, כן? העיתונים אחרים, בעלי מצא ובעלי ייראה, ואין ספק, והיה רק רדיו אחד בקיבוץ. אנחנו היינו מתאספים סביב הרדיו, ומקשיבים לכל ירושלים. ואני עוד זוכרת שכש... בתשעה באב, תמיד הייתה חנה רובינה קוראת שם את מגילת איכה, שהיא בכלל הייתה נחשבת למלכה האם, מה אני אגיד לך, לא פחות, וכולם היו מוצאים את הרדיו אז מחוץ לחדר האוכל, כולם היו מתיישבים ככה ממול ומאזינים לה יחד, זה כן. אז מסתיים הקורס ביום שישי, וישר, את מוצבת... לא מוצבת, ואני באה הביתה ביום שישי וחושבת שהגעתי קצת למנוחה ולנחלה ולמחרת, מה שלמחרת בשבת, עובר טנדר בין כל אלה שעברו את הקורס מהאזור ואוסף את כולנו, לא הספקתי להגיד שלום, לא הספקתי להיפרד מאף אחד, שום דבר, כמו שאני אפילו לא הספקתי לקחת, אני חושבת כמה דברים להחלפה, כמו שאני, אנחנו עולים לטנדר הזה, ואנחנו מגיעים לגוש תל מונה, אני חושבת שהגענו לכפר הס אז. לכפר הס, למושב. למושב כפר הס. לא למחנה 21 או משהו. לא, עוד לא, לכפר הס. כפר הס, היה שם כפר הס, אין ורד, אני לא יודעת למה ורד ולא ורד, עד היום אני לא יודעת, כפר הס, אין ורד וחירות. זה היו שלושת המושבים האלה. היה שם עוד, היה איתנים, היה עוד איזה מקום ששמו היה. משמרת עוד לא היה? איתנים, לא היה, אבל איתנים היה. איתנים היה. וכבר בלילה הראשון, כמו שאנחנו מגיעים, מוציאים אותנו לאחד הפרדסים, כן, עכשיו, אבל אני כן מוכרחה להקדים, ואני חיפשתי על זה קצת חומר, ומעניין שבכל הספרות שיש לי על מלחמת השחרור, לא מצאתי, אבל ספר אחד חסר לי, שוודאי נתתי אותו למישהו והוא לא יחזיר לי, זה על חטיבת אלכסנדרוני. יש. ושם, אני חושבת, כתוב על הקרב הזה. לא יותר מדי. קרב שנכשל באופן טוטלי. אתם מגיעים באיזה שלב את מגיעה לכפר הס של הקרב הזה? כשעוד לא הוציאו את הגופות מהשטח. זאת אומרת, הקרב הזה התחיל בעצם יום קודם. יום לפני זה, היה שם גם חבר משמר השרון שהיה נותר ברשות, כן? שהוא נפל שם, ואת הגופות עוד לא הוציאו, ולוקחים אותנו, מביאים אותנו לשם, נותנים לנו את המכשיר הכבד הזה שבקושי אפשר היה, אחרי שהוא היה לגב, אז בקושי יכולתי ללכת, ושולחים אותנו, מביאים אותנו לפרדס, כן. כשאנחנו הגענו, אני זוכרת שאמרו לי, ותיזהרו, כי רק לפני חצי שעה, כל הזמן מתחי כדורים וכל הזמן יורים מטירה, רק לפני חצי שעה נהרג כאן מפקד המקום. לימים, אני זוכרת את שמו אפילו, לימים, בקנשטיין שמו, אני, בבית הקודם שגרנו בו, הייתה משפחת בקנשטיין גרה למטה, ואני... עניין אותי אם יש איזשהו קשר ביניהם, ושאלתי אותם, אז אמרו לי, בטח, זה הדוד שלנו. זה היה הקשר.
בכל אופן, ואני זוכרת שהבנות שם היו מביאות לזה אוכל ושתייה ומים וכל. אז שולחים אתכם לפרדס. לצלחות של הפרדסים שלנו? כן, לצלחות. אז אתה יודע מה זה צלחות. אני לא צריכה להסביר לך, כן? רק שלא תחשוב שזה צלחות של אוכל. זה הרי מסביב לעץ עצמו. זאת אומרת, ההגנה היחידה שהייתה לך, זה הייתה קצת הגבהה שהייתה מהצלחת הזאת, כפי שקראו לזה, רק שם יכולת להגן על עצמך, ואתה לילה שלם, אבל לילה שלם, כן. למה שלחו אתכם בכלל? לתוך כקשרית, מה את יכול... למה, מה אני יכולתי? לא, את היית קשרית של מפקד שהיה... לא של מפקד מסוים. כשבאנו לשם, אז הטילו עלינו כל מיני משימות, שמו עלינו את המכשיר, וחילקו אותנו, אני חושבת, לזוגות-זוגות, ושלחו אותנו לתוך הפרדסים, מול טירה. להבטח, כן, פשוט כן, לשמור. כן, כן, כן. ומה שכן, שאחד מהבחורים שהיה יחד איתי בקורס הקשר, ואני לא זוכרת בדיוק מאין הוא היה, אבל הוא מיד נהרג. אני אומרת לך, שמה, כל הזמן ירו והכדורים, אני עד היום לא מבינה, ועד היום שאני מנסה לשחזר לעצמי את זה, אני חושבת הייתי ילדה בת 17.5, ולא הייתי מספיק חכמה כדי לפחד. אני לא זוכרת שפחדתי. אני זוכרת שהיום אני הרבה יותר מבוהלת מכל מיני... מה את יודעת על הרקע להתקפה הזו? מה היה פה הרציונל? אני יודעת... זה הייתה מין יוזמה... זה הייתה איזה מין יוזמה של בני המושבים עצמם. ומה שאני זוכרת, ואיך אני אומרת, זה לא לפרוטוקול, כי זה דבר שצריך לבדוק אותו, וניסיתי לבדוק בספרות שישנה לי, ולא מצאתי את החומר על זה, אבל זו הייתה פעולה שנכשלה טוטלית, טוטלית. והייתה יד 30 וכמה, אם אינני טועה, ואחד המפקדים, אחד המפקדי המחלקות, לא רוצה עכשיו לנקוב בשמו, למרות שאני זוכרת, הוא היה הראשון שברח ועזב את האנשים שלו שם. זה היה איזה דבר... אני אחר כך הייתי בגדוד של חים 132. ונשארתי שם. אז שלחו אתכם, אספו את כל הקשרים. את כל הקשרים. שסיימו את הקורס יום לפני זה. ושלחו את הלויות שם כמאבטחים. בקו האש, בקו האש. אבל היינו, כן, כלוחמים. והיו מעבירים דרכנו ידיעות. ואנחנו היינו מעבירים אותם למפקדה שהייתה, נדמה לי שבנתניה או במקום כזה. איזה טווח מטירה אתם הייתם? באיזה מרחק מטירה? כי אני יודע שאנשי טירה יצאו. והתחילו לזנב כן, אני לא יודעת. אני לא יודעת איזה מרחק זה היה. אני רק זוכרת שהיו 30 וכמה חללים, ועבדו הרבה על הפסקת אש, 5 ימים אחרי שהם נפלו, הותירו להם לאסוף את הגופות. זאת הייתה מכה קשה מאוד במושבים. כן, זה היה מכה קשה מאוד במושבים, ואיך אומרים אותה, יד איש באחיו, והאשימו אחד את השני, וזה ברח, וזה לא מילא את תפקידו, וזה כך וזה כך, והייתה אווירה מאוד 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 קשה, ואני הייתי בתוך האווירה הזאת. נו, והקיבוץ, ויהום כל הקיבוץ, פתאום הילדה איננה, ואיפה היא, ומה, ומו ומי, הם שלחו משלחת לשם, להחזיר את העז התואה הביתה, לעדר. ואני אמרתי, אני לא זזה מפה. פשוט לא זזה מפה, זה הכל. היה ויכוח קשה מאוד, אבל לא זזתי. ונשארתי... כמה זמן היית שם בכפר עז? אגב, רציתי לומר לך, שלפני שהבן נפל, לפני שאילן נפל, בימי עצמאות, ימי זיכרון, הייתי נוסעת לשם, לקבר האחים. יש שם קבר אחים גדול בבית הקברות, שם בתל מונד. או בכפר הס, תל מונד. אני לא יודעת אם זה של כל... אם זה משותף לכל הגוש או לא, אבל הייתי נוסעת לשם. הרבה שנים הייתי נוסעת לשם, כי זה היה הדבר ש... כמה ימים אתם בכפר הס שם? כמה זמן היינו שם? עד שעברת לגדוד. אני לא יודעת, אני חושבת שזה חודש ימים בכל זאת היינו שם. ואחר כך אני זוכרת שהעבירו אותנו לכל מיני מקומות. למשל, היה אז כבר קיבוץ המעפיל, אני חושבת, עלה על הקרקע, ומול קיבוץ הפרדסים, מול קיבוץ המעפיל היו פרדסים שקראו להם פרדסי מרץ. אני לא יודעת למה מרץ, לא על שם מרץ התנועה, אבל פרדסי מרץ.
ושמה הייתי, גם שמה, שלחו אותנו כקשרים לכל מיני מקומות באזור. מה זה, גם לכפר סבא ערבית. זה מול קקום? מול קקום? כן, בדיוק כן, בדיוק כן. ואני עוד זוכרת שיסבו איזה טרקטור שיסע הלוך וחזור כמו טנק, כדי שיחשבו שיש שמה, כן, טנקים ומה מה לא. כן, לא, ואני אגיד לך עוד דבר, נורא, עוד דבר. והיה צריך הרי לשכן אותנו, כי היו מפזרים אותנו גם בתוך הקיבוצים. אז אני זוכרת, ושם אין חוכמות בעניין, איפה שהיה מקום, אני זוכרת שהכניס אותי לחדר עם איזה חבר קיבוץ, ואני הייתי צריכה שם, שם הייתי צריכה לבלות את הלילה, לא איתו במיטה, אבל ואני, זה היה בעיניי כל כך מוזר וכל כך משונה, ולא ידעתי מה לעשות, וכמובן שמיד שמתי עליי את השמיכה הצבאית הזו שקראו לה קוץ משום מה, ורדתי כולי מפחד, ועם הבגדים, ואני כמו שזה, רדתי מפחד, ובאמת עברנו ממקום למקום. בואי תספרי על עוד, חוץ מאשר היית בפרדסי מרץ, והיית בגוש תלמון. בגוש תלמון, בכפרדס. כן. איפה עוד, איזה עוד תחנות עברת שם, לפי זיכרונך? היה עוד איזשהו מקום שאני זוכרת, שאז, זה דווקא היה גילוי מאוד מאוד מעניין, אז התחילו גם את הארגונים שנקראו עד אז ארגוני הפורשים, אצ"ל ולח"י, התחילו בעצם, הרי היה כבר צה"ל, אז הם כבר נכנסו למסגרת של צה"ל. ואני זוכרת שהייתי, שלחו אותי להיות עם איזושהי קבוצה כזו, ואני זוכרת שהם תפסו איזה איל, והחליטו לעשות איזה קומזיץ ממנו, וראו איזה ילדה כזו עם עוד הטיפות החלב על השפתיים שאני מסתכלת עליהם באיזה עיניים נדהמות, כי עד אז לא ראיתי במו עיניי מישהו מארגוני הפורשים, ואני זוכרת שמישהי אמרה לי, צעקה לי, ואמרה לי, נו, תסתכלי עלינו טוב, את רואה שיש לנו קרניים? את זה אני זוכרת מצוין, את המילה הזאת. זה כנראה גדוד 35 שהיה אנשי אצל. יכול מאוד להיות, כן. כן. בזמן פרשת אלטלנה, כן. איפה את היית? כן, אני זוכרת את הגעת אלטלנה, אנחנו היינו בביטן, בבית הגדול בביטן. אתה זוכר את זה בביטן אהרון, יש שם, הבית הגדול זה הבית שבעצם ראשוני המתיישבים, ראשוני, אני מבינה שעכשיו שיפצו אותו, ראשוני המתיישבים בכפר ויתקין זה היה, כי זה עוד לא היה חופית וכל ה... ישבו בו, ואני זוכרת שאני הייתי שם, ואלטלנה, קודם הגיע לשם, אחר כך הגיע לתל אביב, אבל אלטלנה את... האם פרט לזה ששלחו אותך בכפר הס, לכיוון קטירה, יצא לך להשתתף בפעולה קרבית עם המכשיר קשר על הגב, ויצאת לפעולה קרבית כלשהי? אני חושבת שהזירת הקרבות העיקרית שלי הייתה באזור גוש תלמון. כן. אז אני אומר לך ששלחו אותנו וחיברו אותנו גם בקקון וגם בכל האזור הזה, אזור עמק חפר, אזור השרון הצפוני, אבל לא ממש... להפך, כי הגדוד הזה זה היה ככה. הרי הגדודים האלה שהיו למעשה גדודי אחים, 132, 133, הם היו מקבלים את השטח לידיהם אחרי שהגדודי הלוחמים עזבו, כבשו את קקון, מיד הכניסו לשם את גדודי אחים. כבשו את כפר סבא הערבית, מיד את... כשאת מדברת על חים, מה היו הגילאים של החיילים בגדודי אחים? אני חושבת ש... בגדודי אחים? חים. בעיניי הם היו מבוגרים, כן, אני חושבת... כן, היום, היום את יודעת כמה, בין 30 ומעלה? משהו 30, כזה. 40. משהו כזה. לא יותר, לא יותר, כן. כן. כמה זמן את שירתת כקשרית באלכסנדרון? כמה זמן? אם התחלת את הקורס, נניח את התחלת עם האירוע הראשון היה... אני חושבת ששנה וחצי, שנה וחצי, ואחר כך התברר שמשרד הביטחון נתן הלוואות כאלה מאוד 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 נוחות לאנשים ש...
לבוגרי צבא, כאנשים שהשתתפו במלחמת השחרור. הלוואות או מענקים ללימודים? תראה, זה היה כאילו, כאילו הלוואות, אבל בעצם זה היה מענק ללימודים. ואז זה, יכולתי להביא את זה בתור, רציתי מאוד ללכת ללמוד, והקיבוץ קיבל את זה, היות וזה היה... כנראה שזאת הייתה הלוואת או מענק כזה של משרד הביטחון, שאפשר היה לעשות את זה. שזה כאילו לצורך לימודים, אז... כן. אז הוא היה מקבל את זה רק אם אתה יוצאת ללימודים. בייחוד ש... בייחוד שמה שרציתי ללכת ללמוד, זה לא היה רגע, זה לא היה מורה רגילה או גננת רגילה, אלא זה היה קורס מיוחד שהיה בסמינר הקיבוצים, שריכזה אותו גרטרוד קראוס. וגרטרוד קראוס גם לימדה בסמינר הקיבוצים, היא לימדה את הכיתות שלמדו גננות או מורים, אני זוכרת מורים א', מורים ב', אבל את הקורס שלנו היא ריכזה. אנחנו עבדנו איתה יומם ולילה, ובסופו של דבר, במקום להריץ אותה לסמינר הקיבוצים, היא בכלל הייתה דמות מיוחדת במינה, היא לא הייתה רק רקדנית, כן? היא הייתה גם פסלת, היא הייתה גם ציירת, היא גם היה לה אחר כך בית בעין הוד, אז אנחנו כבר עבדנו, היינו כל בוקר מתייצבים אצלה בבוקר בסטודיו, ושעות, שעות שלמות היינו מבלים יחד איתה. גם רוקדים וגם כל מה שהיא נתנה לי, אני חושבת מהבחינה הזאת, אני רואה את השנה הזאת בתור השנה הכי טובה, כוריאוגרפית, ואת כל ההצגות, אז זה הכי ארץ אהובה, ההצגות שלוו, בלהקות של ריקוד, זו הייתה להקות של גרטרוד קראוס. אין צל של ספק. אז היית שנה בלימודים כשאת נוסעת כל יום? לא, אני גרתי בעיר. איפה? גרתי בעיר ליד סמינר הקיבוצים. אפשר היה לזכור, סמינר הקיבוצים בכלל לא היה במקומו זה ועוד לא היה אורנים. כשאני הייתי בשנת 50, אני חושב בסמינר הקיבוצים, אז רק התחילו את הרעיון הזה של סמינר אורנים, ואנחנו היינו, הסמינר היה, אני חושבת, מה שהיום בני דן, קוראים בני דן, ומול היה בית חולים ליולדות, ובבית, בלילה אני זוכרת שהיינו שומעים את השאגות ואת הצעקות והכל, וכל זה. נכון, פחות או יותר יהודה המכבי, ואני זוכרת שהאוטובוסים שהיו אז היה מספר 13, לא היה עוד 25, מה ש-13 היום הזה זה בכלל איזה צל חיוור של האוטובוסים אז, והנהגים היו עוצרים לנו, כבר הכירו את כולנו, היו עוצרים לנו במקומות שלא היו תחנות, וזה כל היה מאוד מאוד אינטימי ומאוד הזה. בסמינר הקיבוצים... זה איך פתאום? את יודעת שזהו זה, זאת אומרת, ההורים שלך יודעים. אני רוצה לחזור... אני רוצה לחזור לתקופה של מלחמת העולם השנייה, כמה שנים אחורנית, ולנסות להבין ממך, את כנערה צעירה, שיש לה משפחה עדיין בפולין, מאז פרצה המלחמה, יש נתק מוחלט, איך הידיעות, מה קורה לעם בכלל ולמשפחה שלך בכלל, בפרט, מגיעים אלייך ומחלחלים עד שבסוף אתם יודעים שזהו, זה הסוף, אין כבר, לא ניצלו. אתה יודע, אני... כשאת מנסה לשחזר את זה. כן, אני אף פעם לא חשבתי על זה בצורה כזאת, אבל עכשיו, כשאתה שואל, אני מוכרחה לומר לך שאני חושבת שבאיזושהי צורה... עטפו אותנו קצת בצמר גפן. זאת אומרת, אנשים לא שיתפו אותנו בתחושות שלהם, בחרדות שלהם, בהרגשה שלהם שהם בעצם הכל ניתק, הכל הלך, כן? כי את ילדינו צריך לשמור, לא צריך שיגרם להם איזשהו נזק נפשי גדול מדי. אז אני לא זוכרת, היו אז הרבה טענות ליישוב היהודי בארץ, שלא מספיק, לא רק שלא עשו מספיק, אלא שהדברים לא חלחלו נכון, ואני חושבת שזה... המשאירו פה את החיים כרגיל. המשאירו את החיים בתל אביב, ולא, עוד לא הכירו בממדים האיומים האלה של השואה ושל הנתק הזה. אני חושבת שהחברים שכן השאירו אחרי משפחות, ודאי זה היה שונה אצלם, זה מאוד מאוד, אבל הם לא העבירו את זה לנו, הם לא שיתפו אותנו, הם לא שיתפו אותנו את זה בשום פנים ואופן. הייתה איזה מין הרגשה שצריך איכשהו להגן עלינו, ו-
וזה מה שהם עשו. אני לא יודעת אם זה היה נכון או לא, אבל עשו את זה בתום לב, וזה אין ספק. כשהיה החיפוש הגדול בגבעת חיים, כן. האירוע, אתם ידעתם מזה, היה גיוס מאצלכם, כן. היו אנשים שיצאו, כן. אבל לא שיתפו אתכם, כן. בני נוער. כן, או... לא, ו... אנחנו לא בחיפוש הגדול, אבל היה גם חיפוש במשמר השרון, והם ידעו היטב, הם ידעו היטב שגם במשמר השרון יש סליק גדול מאוד, שעליו היה ממונה דודי, אח של אבי, אבי הרי הביא את שני אחיו למשמר השרון. אחר כך, והם לא מצאו את הסליק. בבקשה? והם לא מצאו. הם לא מצאו את הסליק, אבל למעלה היה רפת של עגלות, וזה היה למטה. ואני ראיתי אותו, אני אומרת לכם, רק בשנים האחרונות, עכשיו שחגגו לאחי, את יום הולדת ירדתי לשם, ועמד שם הנכד של אחי, וכל מי שירד לשם, הוא הכתים אותו על סודיות. עכשיו, זה היה. חלק, יש לך משהו לפני שאנחנו מתקדמים. אם אתם הולכים לחזור לאחרי 48, אז ישאל אותך על, אם את זוכרת את הקפטט בנובמבר, איפה הוא תפס אותך? כן. איפה? של ההכרזה, של ה... אתם ישבתם מרותקים לרדיו במוצאי אותו יום? זה היה מוצאי שבת כדומני. לא, אז אני רוצה כן לספר לכם. כן, כן. בקיבוץ ההזיות, וילדינו היו בראש מעייניהם, וכשאני אומרת ילדינו, אני כן שמה את המרכאות, אז את כיתה י"ב, עשו כיתה י"ב מקובצת בירושלים, בבית הקרן, בפנסיון ביקל, בבית הקרן. זה הפנסיון הראשון בכניסה לבית הקרן, מימין. ובבית הקרן עצמה נערכו עוד סמינרים, הסמינר הנוסף היה סמינר למדריכי חוץ לארץ. ושם באו אנשים מחוץ לארץ, כאן קיבלו הדרכה וטיולים, ואחר כך הם חזרו לחוץ לארץ לעבוד עם התנועות החלוציות שם. אחד המדריכים שלהם היה חבר מאגן מיכאל, שאיתו הייתי בקשרים טובים מאוד, הוא כבר נפטר, אבל אני זוכרת שה... הקבוצה הזאת, אנחנו שמענו את זה ברדיו, והקבוצה הזאת, פתאום אנחנו שומעים שירת אדירים. באה אלינו כולה במקובץ לפנסיון ביקל, וכולנו יחד, שהיינו, אני חוזרת ואומרת, קבוצה י"ב מקובצת מאיזה שש קבוצות, לא קיבוצים אלא קבוצות, קבוצת שילר, קבוצת השרון, קבוצות שהיו שייכות בייחוד לגורדוניה בתקופה, הלכנו ברגל למרכז ירושלים, לחצר המוסדות בירושלים. ואת הריקודים ואת השמחה שהייתה אז בירושלים עם גולדה, אני זוכרת את גולדה קופצת ומפזזת, מי לא היה שם, זו הייתה חוויה בלתי רגילה, אני חושבת אחת החוויות הגדולות ביותר שהיו לי, זו הייתה... אבל כבר למחרת מתחיל להיות מסוכן על הכבישים. למחרת מחליט להיות מסוכן על הכבישים, ובקיבוץ מחליטים שצריך את ילדינו להחזיר מיד הביתה, אבל אי אפשר, ירושלים סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. ובשיירה האחרונה שעזבה את ירושלים, אז לוקחים עוד כולנו ומאמיסים אותנו על אוטובוס, ואנחנו כבר עוברים, והדרכים כבר מלאות מסעיות הפוכות. ואתה רואה כבר מה קורה בדרך. גם לא היו בטוחים שהשיירה שלנו תעבור בשלום. אני זוכרת שאני... אתם מוקפתם בדרך, לא. שהשיירה שלנו במקרה לא, אבל אני זוכרת שאני ישבתי בספסל האחורי, שהיה נראה לי יותר מוגן, כי זו מין פינה כזאת, הספסל האחורי זה מין פינה. אז משני הצדדים זה לא היה על יד חלון, אלא זה היה כאילו יותר יעד מבוצר. כן. אז שם אני ישבתי, אני זוכרת טוב. אבל זה היה עדיין אוטובוס רגיל, לא משוריין. זה היה אוטובוס רגיל, לא משוריין, ואת כל הדברים שנשארו, אנחנו יצאנו כמו שאנחנו מבגדים שעלינו. את כל הדברים שנשארו בפנסיון ביקל וזה הביאו בתקופה הרבה יותר מאוחרת, כשכבר פרצו את הדרך לירושלים וכבר התנועה זרמה. אבל זה היה מאוד מאוד... אז אנחנו חוזרים לתקופה מרשים מאוד, כן. היית בסמינר הקיבוצים, לומדת שנה קורס אצל... קורס מאוד מאוד מרוכז ונועה אשכול, וזה הייתה... היית פעם בשבוע נוסעת לקיבוץ? כן, לשבת.
את גומרת את השנה הזו, ומה את מתחילה לעשות? אני חוזרת לקיבוץ, כי בכל זאת אני צריכה להחזיר את מה שהושקע בי, למרות שזה המשרד הביטחון וכל זה. ואני מתחילה גם בקיבוץ להכין את החגים ואת הריקודים לחגים, וגם אני זוכרת, כן, אז העבירו את בן שמן, אם אתם זוכרים, שבן שמן על יד לוד, זה היה מקום מאוד מאוד, בכל זאת גם שם היו ילדים, העבירו את בן שמן והקימו את נאורים, על יד כפר ויטקין, את נאורים. ומזמינים אותי להכין ריקודים, ואני זוכרת איך אמרו לי, אבל דיר בלק, מפני שבן שמן הייתה המקום הראשון, שהתחילו בו מיד, הם התחילו בריקודי עמים, לא ריקודי עם ישראלים, אלא ריקודי עמים, ודיר בלק אמרו לי, אמא תפספסי. כבר קבעו לי רף מאוד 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 גבוה, ורגע, מה יש על יד אבן יהודה? הדסים. גם בהדסים וגם שמה בנאורים, זה היו שני המקומות שהזהירו אותי, חס ושלום, אם אני אפשל, הייתי באה, הייתי רועדת כולי מפחד. כן, כנראה שלא פישלתי, כי עובדה שהמשיכו להזמין אותי. כן. ועבדתי גם בקיבוץ. מה הייתה העבודה שלי בקיבוץ? משמר השרון הייתה הקיבוץ הראשון בארץ שהכניס, היה שם החבר, אחד החברים מהקבוצה הראשונה שיסדה את משמר השרון, קראו לו צבי גינסבורג, לימים צבי גזית, והכניסו את הענף הזה ששמו בצלים. קראו לזה, אני עובד בבצלים. הכוונה לא הייתה לבצל ירוק כמובן, כן? אלא הכוונה הייתה לפרחים, לפקעות של גלדיולות במיוחד, גלדיולות וקלות ופרזיות. אלה היו הפרחים. אז הם היו במודה. כן, והבצלים היו שלהם היו מיועדים לייצוא. עשו הרבה ייצוא. והתמונות שהראיתי לכם קודם, עם הפרחים ועם הכל, היו מיועדות לאלבום של קלוגר, הזמינו את קלוגר, שהיה צלם העיתונות דאז, כדי שהתמונות האלה ישלחו אותם לחוץ לארץ, כדי להראות מה מגדלים. אז אלה התמונות, כולם אומרים להגלדיולות, את עם התמונה, את זו מהגלדיולות, אז אני אומרת, זה לא זו מהגלדיולות, אלא זה דווקא, הפרחים שאני מחזיקה זה פרחי ציפורן. אבל זה נכון הוא, שבאמת תמונה גדולה מאוד כזו הייתה תלויה, אתם יודעים שהיה סניף של קסית גם בבאר שבע, אז הייתה תלויה שם ובבית ברנר בתל אביב. יפה. התמונה עם הפרחים. אז את עובדת בזה, ואת גם נותנת שיעורי מחול. כן, כן, אז עבדתי בבצלים כמובן, כי איך לא? וגם הכנתי ריקודים, גם בקיבוץ, חגים וריקודים, וגם במקומות אחרים. את חיברת כן. עצמך את המחוי, את הריקודים? כן, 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 יש לי, למשל, לא, תראה, לא, לא הכל, לא הכל. למשל, היו רוקדים, ויש פה גם כן בין התמונות, יש ריקוד אשר עליה מפורסם, שרוקדים בחתונות, כל הסיפור הזה, אז זה לא ריקוד שאני המצאתי אותו, כן? אבל הייתה לי כאן קבוצה, ואפשר לראות את זה כאן בתמונות, ואני לא יודעת, אני הסתכלתי אתמול על התמונות קצת להזכיר לי, וראיתי איזה בגדים מפוארים, אני לא יודעת מאין הם הכינו את כל התלבושות האלה, איפה הם מצאו אותם, על כל פנים, זה הייתה מסורת בכל חג. כמה שנים זה נמשך הפרק הזה? הפרק הזה בחיי נמשך עד 64. 64? כן. את בקיבוץ? כן. בחורה מבוגרת. כבר צעירה, ולמה את עוזבת את הקיבוץ? תראה, בדרך כלל כששואלים את השאלה הזאת, אז אנשים מתחילים להתפתל. יש כל מיני, כן. פעם זה היה נכון. פעם זה היה, לא, היום כבר לא, אני מדברת אז. כן. היו כל מיני סיבות, כן, היו כאלה שעזבו בגלל ניסויים, זה נכון. היו כאלה שעזבו בגלל כל מיני סיבות. לי יש סיבה אחת והיא הכי נכונה. אני פשוט מאוד אוהבת את החיים בעיר. אני אוהבת, ואני אוהבת ערים גדולות, ממש ערים גדולות. אני אוהבת את ה... תמיד. תמיד? תמיד. ובקיבוץ הייתי, כשהייתי בקיבוץ, אז הייתי פועלת חרוצה כמו שאבא שלי רצה שאני אהיה. זה לחוץ, בכלל לא התנגש אחד בשני. אגב, זה נכון הוא, שהוא לא הרשה לי לנסוע העירה. בינתיים הגיעה הרי המשפחה של המליאנים שלי, שבשעתו באו כתיירים וקנו את הכינורות. הם הגיעו, אבא עוד השיג להם סרטיפיקטים אחרונים, והם הגיעו ב-39 ארצה.
בשדרות חן, כפי שסיפרתי לכם, הם מאוד דרך. ידעת שיש לך בסיס טוב. כן, ולא, אבל אני הייתי צריכה לקבל את הרשות מאימא לנסוע אליהם, מפני שאבא לא נתן לי, והוא הכיר את הסחורה שלו טוב מאוד, וידע כמה אני נמשכת לחיות בעיר, והוא חשב שעל ידי זה שהוא לא ירשה לי לנסוע העירה, זה ייגמר לי, וזה לא נגמר. אבל היית גדולה כשנסעת. כן, כן. אבל בתקופה כן. לעזוב קיבוץ, לא מקבלים שום דבר. לא, שום דבר. שום דבר, אבל ממש שום דבר. אתם יודעים, אתה יודע, אני רוצה משהו לספר לך. אני מוכרח משהו לספר לך. וגם החדר של ההורים הזה פורק, כי אבא נהרג, אמא לא כך תפקדה, צריך היה את החדר הזה. היה לנו, למשפחה שלנו, היה חדר קצת יותר גדול. מפני שהיות ואבא היה איש ציבור כל כך פעיל, גם מוכתר הקיבוץ וגם מה שקראו אז ועד יישובי עמק חפר, שאחר כך זה נהפך על המועצה האזורית, אני עוד זוכרת את חיים בן צבי שעמד בראשו, שהוא נסע, הוא היה אחד מהצעירים שלנו בקונגרס. ולכן אמרתי לך שהתמונה של אבא הייתה שנים שם בזה. בכל אופן, בשביל אבא הנסיעות שלי לתל אביב זה היה, הוא בכלל לא רצה לשמוע עליהם, כי הוא ידע בדיוק מה קורה איתי. ואמא שהייתה יותר רכה ויותר עדינה, והיא גם כן האמינה מאוד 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 בחיי הקיבוץ, אבל נסעתי ברשותה. שנת 64, כן. לפי חשבוניית כבר בת 34. וארבע, אם נדייק. כן. ולאן אני עזבתי? אני עזבתי, עבדתי בוועד הפועל של ההסתדרות, במרכז התרבות. זה לא היה בוועד הפועל הישן, שהיה באלנבי, פנת אלנבי ויהודה הלוי, אלא זה כבר, ועד הפועל היה בנוי, ואני עבדתי במרכז התרבות של ועד הפועל עם שלמה קפלן. שלמה קפלן האגדי, זה אין צל של ספק. והוא ופרופס שהוצאתי את התמונה שלו, פרופס שהיה איש ביתר, אבל בדבר אחד הם היו מאוחדים, זה באהבה למוזיקה, והם אז בעצם טיפחו את עניין הזמריות, שבאו מקהלות מכל העולם לארץ, מקהלות של יהודים, מקהלות יהודיות לארץ, ואז התחילו הזמריות הגדולות. שלמה קפלן אפילו נסע, אני זוכרת שהוא הפליג לחוץ לארץ, ועל האונייה הוא לימד אותם איזה שיר משותף כזה, כדי שכשהם יבואו הנה הם ישירו אותו כולם יחד. וזאת הייתה תקופה מאוד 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 מעניינת, והעבודה אז הייתה מאוד מרתקת, מאוד מעניינת. מה שאני כן רוצה לספר לך, וזה גם כאן איזה סיפור כזה שהוא נשמע לא כל כך מציאותי, אבל זה קרה. אחד מקציני המחוז שהייתי נוסעת אליהם עם אבא כמוכתר, שמו היה יהושע גוברניק. הוא היה בנתניה, ואני זוכרת שאשתו הגיעה פעם לביקור במשמר השרון עם קופסה מלאה 100 טבלאות שוקולד, שכל אחד היו בה 8 חלונות כאלה, כי היו אז 100 ילדים בקיבוץ, אם היא ספרה גם את התינוקות, לא משנה. וכל ילד קיבל טבלת שוקולד, שזה היה פשוט דבר יוצא דופן. אחר כך היא הייתה פעילה מאוד בעניין הזמריות, ולמרבה הצער, גם גוברניק עצמו נהרג אחר כך בתאונת דרכים. גם כן תאונת דרכים, כך שזה היה כאילו הקשר בינינו. זה היה הקשר בינינו. את מכירה את רומק? או, עכשיו אני אספר לך, את רומק אני מכירה, באחד במאי 1962, כש... עוד לפני שעזבתי את הקיבוץ. לא, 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 אני כבר עזבתי את הקיבוץ. רגע, אני... אמרתי שב-64? לא, לא, 54, סליחה, זו טעות שלי. סליחה, סליחה, אוקיי. איזה 60, מה פתאום? 64 כבר נולד הבן שלנו. אוקיי. ב-54 עזבתי את הקיבוץ. אוקיי. כן, זה יותר, זה הנכון. כן, כן, כן. Make sense, כמו שאומרים. בדיוק, כן. ועבדתי בוועד הפועל במרכז לתרבות, ואני עבדתי, יש שם מדור לתנועה הקיבוצית, ואני הייתי אחראית לשלוח את האומנים
לכל הקיבוצים בארץ, לכ-150 קיבוצים בארץ, ועבודה גם כן הייתה מאוד מאוד מרתקת ומאוד מאוד מעניינת, ועבדתי קודם עם שלמה קפלן במדור המוזיקה 3 שנים בזמריות, ואחר כך בארגון הזמריות, ואחר כך עברתי למדור הזה. ושמה בבד הפועל עבדתי, עד שרומק הוציא אותי משם, כן? עד שרומק הוציא אותי משם. ולמה רומק... ב-1 במאי, אני מוזמנת לבת דודתו של רומק, אז לא ידעתי עוד שהיא בת דוד שלו, ואני זוכרת שאני עוברת על יד הבימה, ומול הבימה היה קיוסק של פרחים, שמשם היו שולחים לאומנים את הפרחים בהצגות הבכורה, וגם אולי בהזדמנויות אחרות. אני מסתכלת, ואני רואה שם אפונה ריחנית. אין היום דברים כאלה, אין היום צבעים כאלה בצבעים לוהטים כאלה, כל מיני צבעים אדומים לוהטים, ואני מחליטה, כן, ואני הולכת לבת דודתו של רומק, שלבת שלה קוראים מאיה, כי נולדה באחד במאי, ולכן אני הוזמנתי לשם. ואני קונה לי כזה זר פרחי, אפונה ריחנית, וכל הדרך אני עוד מריחה אותה, כי אני יודעת שאני מיד מוסרת אותם ומגיעה לשם לבית, והיו בדרך כלל עושים באחד במאי, חוגגים ליום הולדת, ויושבים ונהנים ומדברים, ופתאום נכנס מישהו שנדמה לך, וזה היה נכון, שלקחו אותו בציצת ראשו והוציאו אותו ישר מהמיטה, זה היה לפנות ערב, ומה מתברר? שהוא היה באותו יום בחיפה, הזמינו גם אותו ליום הולדת, הוא היה באותו יום בחיפה, והוא בכלל שכח מכל העסק הזה. זה אחר כך שמעתי ממנו, שכח מכל העסק, ולא הגיע. ואז זה כבר הוא יכול לספר, מצלצלת אל הבת הדוד הזאת שהוזמנתי אליה, האמא של מאיה, ואומרת לה בשקט, אתה עוד שם ולא כאן? והוא קם, הוא היה נורא עייף, הלך לישון אחרי חיפה, הוא בישר לשם, ונראה היה בדיוק כך, עייף, ומה רוצים מן החיים שלי. ואני מספרת, אני הייתי חייבת ללכת ולראות, היות ואני שלחתי את כל ההופעות לקיבוצים, אז הייתי חייבת לראות ולשמוע כל דבר. לא הייתי שולחת הופעה בלי שהייתי רואה אותה, ואני זוכרת שאני הייתי צריכה ללכת לבית ציוני אמריקה, להופעה של פסנתרנית, שאני לא אנקוב כאן בשמה, כי פישלתי, לא הלכתי, אז לא נעים לי. ואני מספרת, אני אומרת, כן, אני מוכרחה ללכת לעבוד עוד היום, אני עוד... ואז רומק אומר, את יודעת מה? ואז רק בנו את רמת אביב לעלייה של גומולקה, זה היה ב-57, אז רומק אומר לי, תראי, אם את הולכת, אז הוא לקח שם עוד מישהי שהייתה, אז אני כבר אקח את כולכם טרמפ. היה לו דופין קטן כזה, זוכרת המכוניות האלה, ורומק לוקח את מוריד טרמפ במגורים שם, ליד זה, הדר דפנה, מוריד את האורחת הנוספת, ואז הוא אומר לי, תשמעי, אם את כבר לא הלכת לעבוד הערב, אז בואי אני יכול להזמין אותך לקולנוע? אמרתי כן, ואז היה בקולנוע מגדלור סרט, אני זוכרת אותו עד היום, ששמו היה זוהר בדשא, עם ג'יימס דין אני חושבת. אז הלכנו, נדמה לי... ג'יימס דין. והלכנו לקולנוע, זה הכל. ואני חושבת לי ככה, ואני עוד חושבת לי ככה, רגע אחת. ישבתי שם בבית, דיברו על אילן ז"ל, אבל דיברו על, יש לו בן. איך זה שיש לו בן בפריז? אם יש לו בן בפריז, אז בטח אשתו עם הבן נסו ככה אני, זה הראש שלי, ככה עובד. נסו לפריז, אז מה פתאום הוא מזמין אותי? אדם זר ללכת איתו לקולנוע, איזה מין דבר זה? וזה חשבתי, משהו כאן לא... זה. ורק אחר כך התברר לי, שזה כבר היה 6 שנים אחרי שהם כבר התגרשו ולא היו יחד, ואילן באמת היה השנה בפריז, כבר רומק סיפר, ולא היה לו טוב. ואז אמרתי, פדל שיבוא הנה, אני מאוד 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 אשמח, ואילן גדל בביתנו כבן לכל דבר. את גידלת הילדים, אותו מאיזה גיל? אני גידלתי אותו מגיל 9.
והוא היה, הוא גם היה ברחוב פיכמן 2 או רידינג 43. זה היה הבית הראשון, אגב, רב קומות בכל תל אביב, לא רק ברמת אביב. וכשהיינו משקיפים מהמרפסת הצפונית, אני עוד זוכרת שראו פה אדרים. אתה יודע שראו אדרים ברמת אביב. אני גרתי לפניו. אתה זוכר? אני גרתי קצת לפניו. כן. אז זהו, אז זה עוד ראו. שום דבר לא... היה מחוץ לרמת אביב את הבית הערבי הזה שם מעבר לכביש. נכון. בבית ארמון קראו לו. נכון, נכון. כן, אני זוכרת, גם כן של השומר הצעיר שם היה. לא. כן, של השומר הצעיר היה בתוך רמת אביב. אני מדבר על הבית הערבי שהיה בדרך לים כשהיו הולכים... אה, כן, אני כבר יודעת. כן, אני כבר יודעת. כן. זהו, אז עומק אמר לי, טוב, נו, אז כבר בוא, אם ויתרת, את לא עובד, בואי נלך לקולנוע, אז הלכנו לקולנוע, זו והשאר היסטוריה. כן, אבל עוד לא סיפרנו, אבל עוד לא סיפרנו את זה לבת דודה שלו, כדי שלא תרגיש את עצמה כל כך מוצלחת. נולדו לכם? שני בנים, עופר ואבנר. זאת אומרת שבבית היו שלושה... ילדים, שלושה בנים, כמובן, אני מסובבת רק בבנים. גם עכשיו הנכדים שנולדו לי, זה שני, זה תאומים והם בנים. ואני זוכרת שבפיצוי, שפיצויים שקיבלתי מוועד הפועל אחרי מאמצים מרובים, אז סגרנו פינה ככה בבית שתהיה לאילן פינה משלו, ובאמת זה היה חדר שיהיה מי שלא, אחר כך אם הילדים נולדו, שלא יהיו שלושה יחד בחדר, אלא... היה קשה לקבל את הבשורה. זה, תראה, כי זה, אני גם היום דיברתי על זה, שזה היה... זה מקרי, אתה רואה כמה הדברים מקריים, כל מקרים. הוא היה עם חניכים בדרך לאילת, חמש דקות, אם האוטובוס היה יוצא חמש דקות לפני זה, אז זה לא היה קורה. ואז הוריד אותו, זה היה אחרי סבוי, אתה זוכר את ה... ואז זרקו נורי תאורה. והורידו אותו לתרגיל בסיני לזריקת נורי תאורה, עם רפי קורן, שהוא היה הטייס, אילן היה נווט, רפי קורן מרמלה, ופשוט נור אחד נאחז במטוס שנכנס לוורטיגו, לסחרור, וזהו. זה מה ש... קשה. פלג, אני שמעתי פה סיפורים מרתקים. זה היה חושב? מאוד מעניין, אני מאוד נהניתי לשמוע את ה... תראי, אנחנו כבר עוברים סיפורי חיים של אנשים, ופתאום רואים, מסתכלים בן אדם, ופתאום רואים שכל אדם זה עולם, עולם כן, מולו. זה נכון. עם רקע וערכים וחוויות, וזה פשוט נפלא. אני נהניתי מאוד. אני רוצה לסיים במסר. בואי תספרי, תגידי, מה את אומרת על היום לעומת איפה שאת, הימים שאת גדל? מה יש לך איזה מילה, איזה מסר להגיד לאנשים? תראה, השתנו פה הרבה דברים. השתנו הרבה דברים, השתנו בחברה הישראלית, השתנו בצהל, השתנו הרבה דברים. מצד שני, אתה לא יכול לדרוש ולצפות מאנשים שיהיו מנותקים ממה שקורה מסביב. אנחנו חלק מעולם שלם, הגלובליזציה, בדיוק. וגם צה"ל הוא חלק מזה, כן? זאת אומרת, גם הדברים שאנחנו רואים אותם בתור דברים פסולים בינינו כיום, ויעידו המקרים של הימים האחרונים שהם עדיין בחקירות, כל זה, אתה לא יכול להיות מנותק, אתה לא יכול לעצור את הזמן, כן? זה משהו אוטופי לעצור את הזמן. אז זה לא שאני מתרפקת על זיכרונות ואומרת, אוי, איזה ימים יפים היו לנו. אני מניחה שגם בימים ההם שעברו עלינו היו דברים, היו תופעות שאולי נוח לנו לא לזכור אותם. ואולי אנחנו, בשביל להישרד שפויים, אז אנחנו מנסים לזכור את הדברים הטובים ואת הדברים... עושים אידיאליזציה של העבר בדרך כלל. תמיד עושים אידיאליזציה, מסתבר מדברים. בוודאי שגם אז היו דברים מאוד מאוד קשים. ובכל זאת, משתדלת להוציא את הטוב מהדברים, וזהו זה. טוב. תודה. תודה לכם. פלג. אה, זאת היא תמונה מכנס... תמונה הזו היא תמונה מכנס ריקודי העם, אחד מכנסי ריקודי העם בדליה. אני חושבת שזה היה ב-1944. היה עוצר,
ואי אפשר היה לנסוע בלילה. ופשוט נשארנו כל הלילה בדליה, מול הבמה או על הבמה, בתוך ריקוד, תוך כדי ריקוד, וחיכינו לאור הבוקר שיסירו את העוצר, ואפשר היה שוב, כל אחד יכול היה לחזור למקומו. זאת תמונה בשעת אחד הריקודים שם. היא מהתקופה שעבדתי בוועד הפועל במרכז התרבות בוועד הפועל, במדור המוזיקה. וזאת היא תמונה מכנס מנצחים שהתכנס במיוחד כדי לעבוד עם המנצח המפורסם רוברט שו. יש לי תמונות נוספות שלו. כמה מילים על רוברט שו. הוא היה מנצח המקהלה שהייתה מופיעה באופן קבוע עם טוסקניני בכל היצירות הווקליות שהשמיעו. והוא בא לארץ והיה לנו הכבוד והעונג לארח אותו. לא היה אז משרד, אז היה משרד החינוך והתרבות. בעצם הוועד הפועל קיבל על עצמו, מרכז התרבות של ועד הפועל קיבל על עצמו אז את התפקידים שעכשיו עושים את זה אחרים. מאיר הרניק, שהיה בשעתו בקול ישראל, אני חושבת שעדיין בקול ירושלים, אינני טועה, שהתחיל בקול ירושלים, כשזה עוד היה קול ירושלים, ועסק בזמר העברי, השתתף גם כן בקורס הזה שהעביר כאן רוברט שו. כאן הם שניהם יחד מצולמים, רוברט שו מדגים בידיו, מרים את ידיו ומדגים למנצחים שהשתתפו בכנס הזה איך צריך לרשום, לנשום נכון, ומאיר הרניק עוקב אחריו, מאיר הרניק ז"ל. התמונה הזאת צולמה בלודג' בפולין, כשנסענו עם ההורים לבקר את המשפחה. לדעתי זה היה בשנת 1933, הייתי ילדה בת 3, מגונדרת, כפי שאתם רואים, כמו שילדה טובה צריכה להיות, כשהיא נוסעת עם ההורים שלה לבקר את המשפחה בלודג', עם סרט על הראש ועם בובות מסביב, והיא לי משמשת מזכרת מאוד מאוד נחמדה לנסיעה שאני בקושי זוכרת, אבל אני כמה דברים בכל זאת זוכרת ממנה, וכמובן שהם טרחו להנציח אותם בצילומים בתקופה ההיא. כאן זה אבי, זכרו לברכה, שאני חושבת שהמותו הטרגי מאוד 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 השאיר בי, חרד בי את אותותיו. הייתי אומרת שבתקופה ההיא, היום זה מאוד מאוד נפוץ לטפל בטראומות, אבל בתקופה ההיא לא ידעו איך לעשות את זה. לא ידעו איך לבשר לך את הבשורה המרה, לא ידעו איך קצת להקל עליך. אני חושבת עליו הרבה מאוד בכל מיני תקופות של חיי עד היום. התמונה הזאת היא מהתקופה שאחרי שחזרתי מסמינר הקיבוצים ולמדתי שם קוריאוגרפיה וריקוד, והייתי מכינה ריקודים וחגים גם בקיבוץ, כבר דיברנו על זה, וגם במקומות אחרים. זה ריקוד אשר עליה המפורסם, זה לא ממוחי הקודח וזה לא יצירה שלי, אבל הייתי מכינה את זה לכל אחת מהחתונות, וזאת קבוצת החברים שהייתה משתתפת באופן קבוע באשר עליה, וחסר היה לי שתעבור חתונה ללא ההופעה, הסיום שלה, בריקוד אשר עליה מפורסם. הכיתה שלי בקיבוץ, וכבר התחילו אז להגיע ילדי חוץ, ילדים מטהרן, עלייה של ילדי טהרן, גם כן יש כאן בתמונה הזאת שניים מהם, וזה מה שאני יכולה לומר עליה. קלוגר, שהתערוכה מצילומה ויצירותיו הייתה לא מזמן התקיימה במוזיאון ארץ ישראל, באמת היה מוצא פינות מעניינות בכל מקום בארץ באותה תקופה. אני חושבת שהוא היה הצלם היחיד, צלם העיתונות היחיד שהנציח את בכלל את כל ארץ ישראל וארץ ישראל העובדת,
וזה בעת כתיף תפוזים בפרדס, תפס אותי, והתמונה הזאת מסתבר שיצאה אחר כך כשנה טובה ונמכרה. יש לי אפילו באחת השנות אבות שקיבלתי, כתוב מאחור, מישהו שלח לי וכתב, מברך את מירה בגרוש וחצי, וחתם את שמו, ככה שאפשר היה למצוא אותם בכל מיני מקומות ודוכנים שמכרו בהם שנות טובות. השנה זה הופיע שוב, אם אתם רואים בלוח של מנורה מבטחים, לא שמישהו ידע אותי, אבל יש לי כן משהו לספר על זה. באחת התערוכות שהתקיימה במרכז הבאוהאוס ברחוב דיזנגוף, אז הייתה גם תמונה שלי, אני יודעת מאין הם השיגו אותה, ושמעתי שני אנשים שאחד אומר השני, מי זאת שם בתמונה הזאת שמצולמת? והשני עונה לו, היא כבר מתה מזמן. אז גמרו אותי לגמרי, אבל אני עוד חיה ובועטת. זהו. טעות בידך. זאת היא תמונה מתוך אחת מתהלוכות אחד במאי בתל אביב. אני למדתי אז בסמינר הקיבוצים ורקדתי במסגרת להקת הפועל שהייתה מתכנסת ברחוב נחמני, אחר כך היה שם תיאטרון כמובן, ובתמונה הזאת בתוך המצעד של אחד במאי צולמנו, וכל הלהקה שהייתה אז להקת הפועל הייצוגית.